לתגלית נדירה מול חופי תל דור שבחוף הכרמל, עוגן כנעני עתיק בין יותר מ-3,000 שנה הותר במצולות, ומספר על החיים שהיו כאן פעם. דנה גוטר לבשה חליפת צלילה ויצאה למסע בזמן. ממעוף הציפור, המים השקופים של הים לא מגלים את כל הסודות שחבויים בהם. במעמקים מסתתר עולם עתיק וקסום שנחשף לאיתום. המקום הזה, זה נראה כמו איזה בונבוניירה כזאת של מפרץ. זה מפרץ שהוא עגול, זה מפרץ שיש לו כניסה מוגנת, ויש תגליות מרהיבות. בין קיסריה לאטלית שוכן הגן הלאומי תל דור. אנחנו מגיעים למפרץ טבעי שנחצב בסלע הקורקר ומשך סוחרים מכל האזור לאגון בו. יש לנו מרינה שהיא פעילה כ-2,000 שנה ויותר. דמיין לעצמך מה אפשר למצוא בתוך מרינה. עוגנים, קנקנים שבהם היו... לא, בדרך כלל אנשים אוספים את הזהב אחרי שהוא נופל או אחרי שספינה נטרפת. אבל כדי לגלות את האוצרות הארכיאולוגיים, צריך לעבור לחליפת צלילה. בואי, הים עולה, צריכים להיכנס, הכנו לך הכל. שנורקל, את תוכלי לנשום. יאללה, נתחיל. יסעור לנדאו הוא מעין אינדיאנה ג'ונס של הים. במקום כובע בוקרים הוא מצויד בבלוני צלילה שמסעים לו לחזור בזמן 4,000 שנה. קודם הכנענים, ואחר כך הפיניקים, ואחר כך הישראלים. אין מישהו שלא עבר בו, וגם הצלבנים בסוף עוברים פה. אז אנחנו הולכים בעקבות כזה שובל של פירורי לחם. כל פעם אנחנו יודעים יותר. ויום אחד אנחנו נמצא גם מטען שלם של ספינה כזאת. אנחנו מנסים להבין מה היה התפקיד של תל דור במסחר. המזרח התיכון היה כמו אוטוסטרדה למסחר בין יוון, קפריסין, ישראל, לבנון וכו'. אז הצטרפתי לסיירת הצוללנים של פרופסור יסעור לנדאו כדי לחלץ עוגן כנעני עתיק שאותר במצולות. אנחנו בדרך לעוגן, אנחנו נמצאים בערך 40 מטרים מהחוף, זה יהיה בעומק 4 מטרים. העוגן יש לו חור אחד גדול ומרובע, וחור אחד שהוא עגול. אחד שימש לקשירה לספינה, והשני שימש להכנסה של דורבן מעץ שננעץ בתוך החול בקרקעית. אני מאוד מתרגש. עוגן שיוצא מהמים, זה לא קורה כל יום, אני משתוקק לראות את הפעם ראשונה קורה עכשיו. העוגן הזה שהוצאנו שוקל 120 קילוגרמים והוא בין 3,300 שנה. הוא שרד בקרקעית הים מאז התקופה הכנענית ומציאתו הצליחה לרגש מאוד את החוקרים. Has been basins that have been used over a very extensive period of time. Working doing underwater archaeology could open this kind of time capsules that would allow us to understand the use of this base during this time. מציאת העוגן העתיק היא חלק מפרויקט מחקר ימי שנמשך כבר עשור, בניסיון להתחקות אחרי העבר ולספר את ההיסטוריה של יורדי הים והסוחרים שעברו כאן בחופים האלה והשאירו אחריהם מזכרות נסתרות. I've been working on Dor for the past 2-3 years now, and so I love diving here. It's one of my favorite places in the world. יש כאן אתר מאוד מאוד גדול שאפשר לראות בו תיאטרון רומי, אפשר לראות כאן מקדשים מהתקופה הרומית. יש כאן שרידים מרשימים של תקופות קדומות יותר. למעשה יש כאן סדר ומשך ארוך של כל מה שקורה בארץ ישראל בכל התקופות, ולמעשה דור היא מייצגת כל שכבות ההיסטוריה של ארץ ישראל. הגן הלאומי תל דור סגור כרגע למתרחצים, אבל ברשות הטבע והגנים מקווים שהציבור הרחב יוכל בקרוב להצטרף לחוויה ואפילו לשנרקל באתר הארכיאולוגי המרתק הזה ולקבל שיעור היסטוריה מתחת למים. החזון שלנו, דנה, זה שציבור יגיע לכאן, ייהנה מהיופי הזה, מהנוף של גן לאומי תל דור, יעשה טיול מודרך, מונגש בגן הלאומי, ואחר כך יבחר אולי להיכנס למים ולמצוא, לעזור לנו למצוא את הארכיאולוגיה שיש לנו כאן חבויה מתחת למים. החלום שלי זה להמשיך למצוא עוד גם מתקני נמל וגם ספינות, גם מהתקופה של הכנענים וגם מהתקופה של הפיניקים. בפעם האחרונה שבה הגיע לישראל אורח בלתי רצוי מסין, כולנו זוכרים איך זה נגמר.